בוקר טוב, רבקה. איך היה השיעור שלך היום? בוקר טוב, דניאל. היום היה לי שיעור כיתה ט'. איך הייתה הכיתה? התלמידים התנהגו יפה? כן, הם היו די שקטים. תודה ששאלת. אבל יעל שאלה אותי שאלה מעניינת על שברים. יעל תלמידה סקרנית. מה היא שאלה? היא שאלה למה צריך ללמוד שברים בכלל. איזו שאלה מצוינת. איך ענית לה? אמרתי ששברים חשובים למתמטיקה וגם לחיים. למשל, באפיית עוגה צריך לדעת שברים. נכון, גם כשקונים פיצה וחולקים בין חברים. בילדותי, המורה שלי מנתניה הסבירה זאת יפה. זה רעיון טוב. אספר זאת לתלמידים שלי. איך המצב עם אביתר בכיתה שלך? אביתר מתקשה קצת עם תרגילים בגיאומטריה. האם הוא ביקש עזרה ממך? הצעתי לעזור, והוא אמר שינסה לבד. אולי ירגיש נוח לשאול בהמשך. לפעמים צריך זמן להרגיש בטוח. נכון, אכפת לי שכולם יבינו. אני בטוח שהם מעריכים את זה. הילדים אצלך תמיד שואלים שאלות נבונות. כן, במיוחד דנה. היא אוהבת לפתור חידות. אולי תקני לה משחק חשיבה? זה עוזר לפתח כישורים. רעיון נהדר. יש חנות כזאת ברחוב אלנבי. האם תבואי לאספת המורים ביום חמישי? כן, כמובן. כדאי שניפגש שם. אגב, שמעת שיש יום מתמטיקה ב-14 למרץ? כן, פיידיי. התלמידים שלי אוהבים את זה. בבית הספר שלי עשינו תחרות חידות מתמטיקה. גם אצלנו מתכננים פעילות מיוחדת לשנה הבאה. נשמע מצוין. בהצלחה עם ההכנות. תודה רבה, דניאל. ניפגש בהפסקה הבאה. ברוכה הבאה לגינה שלי, יעל. שלום, דני. תודה שהזמנת אותי. זה מאוד יפה כאן. תראי כמה עגבניות יש לנו השנה. וואו, העגבניות נראות ממש טריות ואדומות. אני מגדל אותן בלי חומרי הדברה כימיים. באמת? זה בטח הרבה עבודה, דני. נכון, אבל זה ממש שווה את זה. אני אוהב לדעת מה אני אוכל. זה רעיון טוב. אילו ירקות עוד יש פה? יש פה מלפפונים, גזר, תפוחי אדמה ובצל. אני רואה גם עשבי טיבול. זה ננה? כן, ויש גם פטרוזיליה וכוסברה. אוהבת להשתמש בהם לתה או לסלטים. אני גם, במיוחד בחורף. תנן החם, זה נהדר. האם אתה משקה את הגינה כל יום? בקיץ כן, בחורף פחות. תלוי במזג האוויר. גינון מלמד הרבה על סבלנות. נראה שזה תחביב מצוין. זה מרגיע אותך?
מאוד. אני אוהב לראות את הצמחים גדלים. זה נותן תחושת סיפוק. אתה עושה קומפוסט גם? כן, יש לי ערימת קומפוסט מאחורי המחסן. בישראל הרבה אנשים התחילו לעשות קומפוסט בבית. באמת? זה טוב לאדמה ולסביבה. בדיוק. גם הילדים עוזרים לי לפעמים. איזה כיף, אולי אנסה גם אני בבית. אשמח לעזור לך להתחיל, אם תרצי. תודה, דני. יש לך טיפ למתחילים? להתחיל בקטן, ולא להתייאש מהטעויות. וכל הזמן ללמוד דברים חדשים על צמחים. תודה על העצות. הגינה שלך באמת מיוחדת. כיף שבאת, יעל. אולי תקחי איתך ירקות. בשמחה. זה יעשה לי שמח לבשל מהם משהו. ערב טוב. אתה שומר כאן בלילות? כן, קוראים לי יוסי, אני שומר הלילה כאן. נעים מאוד, אני מיכל, אני גרה בקומה הרביעית. נעים להכיר, מיכל. הכל בסדר איתך? כן, רק חזרתי מאוחר מהעבודה. יש לפעמים רעשים בלילה? לפעמים יש קצת רעש מהרחוב, בעיקר בסופי שבוע. אני מבינה. הרחוב פה די שקט בדרך כלל. נכון, זה אזור רגוע יחסית בתל אביב. יש הרבה דיירים בבניין? כמעט 30 דירות כאן, הרבה משפחות צעירות. אתה עובד כאן כל לילה? כן, בדרך כלל אני כאן מ8 בערב עד 6 בבוקר. זה לא קשה להיות ער כל הלילה? לפעמים כן, אבל אני רגיל. אני אוהב שקט של לילה. יש משהו מעניין שאתה רואה כשאתה שומר? לפעמים אני רואה חתולים ברחוב. יש כאן הרבה חתולים. ידעת שתל אביב ידועה בחתולי הרחוב שלה? כן, אני רואה אותם כל יום ליד הפח אשפה. אתה לא מפחד להיות פה לבד בלילה? לא ממש. יש אורות והסביבה בטוחה. זה טוב לדעת. תמיד חששתי קצת בלילות. בינתיים הכל כאן בטוח. את יכולה להרגיש רגוע. תודה. זה מרגיע לדעת שיש מי ששומר. בשמחה. אם תצטרכי משהו, רק תגידי. יש לך זמן לקרוא או לראות סרט בלילות? לפעמים אני קורא ספרים בעברית. זה עוזר להעביר את הזמן. איזה ספר אתה קורא עכשיו? ספר על היסטוריה של תל אביב. יש בו סיפורים מעניינים. זה נשמע מעניין. אולי תקרא לי פעם משהו ממנו. בשמחה? את אוהבת לקרוא? כן, אני אוהבת סיפורי מסע. הם נותנים השראה. יופי, אולי נחליף פעם ספרים. רעיון מעולה. לילה טוב, יוסי. תודה ששוחחת איתי. לילה טוב, מיכל. תשני טוב. שלום, תמר. את זוכרת מה האמנת כשהיית ילדה? שלום, דניאל. כן, היו לי הרבה אמונות מוזרות כילדה.
אני זוכר שחשבתי שירח עשוי מגבינה צהובה. גם אני חשבתי פעם שירח זה כמו עוגה גדולה. פעם הייתי בטוח שיש מפלצות מתחת למיטה שלי. כל לילה בדקתי לפני שהלכתי לישון. גם אצלי התעקשתי שאור קטן ידלק בלילה. ההורים שלי סיפרו שזה מגן ממפלצות. חשבתי שציפורים מצייצות כי הן משוחחות ביניהן. וואי, זה מתוק. היה לי אכפת מאוד מהציפורים בגינה. האם חשבת פעם שאפשר לעוף אם קופצים חזק? כן, ניסיתי לקפוץ מהספה כאילו יש לי כנפיים. נפלתי, אבל צחקתי על זה שעות. האם האמנת בסנטה קלאוס כשהיית קטנה? לא, אצלנו חיכו לסבא חנוכה. הוא חילק מתנות. ידעת שבישראל חוגגים חנוכה עם סופגניות? כן, אני אוהב סופגניות וחנוכיה. פעם חשבתי שחנוכיה יכולה להאיר את כל הבית. רציתי שהנרות יבערו כל הלילה. פחדתי שתכבה אש, אז ביקשתי מההורים שישארו. האם גם אתה האמנת שאתה יכול להבין כלב? כן, חשבתי שהם מנסים לדבר אלינו בעברית. אהבתי לספר לכלב שלי סודות. הייתי בטוחה שהוא שומר על הסוד שלי. זה ממש יפה. היה לי כלב בשם גידי. גידי, שמתוק. הכלב שלי היה לולה. חשבתי שכל החתולים בלילה מתאספים לספר סיפורים. דמיינתי שיש לעכברים בעיר קרקס סודי מתחת לאדמה. פעם התבלבלתי וחשבתי שכל שביל מוביל לים. זה מזכיר לי, פעם חיפשתי סוף לקשת בענן. רציתי למצוא את האוצר, כמו באגדות. איזה עולם דמיון היה לנו. זה נהדר. שלום, אפשר לשאול שאלה על החתול שלך? שלום. בטח. תשאל בכיף. זה לא נפוץ לראות חתול ברצועה. נכון, רוב האנשים מטיילים עם כלבים. אבל החתולה שלי אוהבת לצאת לטייל. איך היא רגילה לרצועה? היא לא מפחדת? בהתחלה היא חששה, אבל עכשיו היא מסתדרת. איך קוראים לה? השם שלה מיקה, והיא כבר בת 3 שנים. שם יפה. מאיפה השם? קראתי לה על שם דמות מספר ילדים אהוב. מעניין. אני אלי, נעים להכיר. אני שני, נעים גם לי. מאיפה את? את גרה פה ליד? כן, אני גרה ברחוב הרצל, ממש קרוב. איזה יופי. אני גר ברמת גן. רמת גן קרובה לפה. אתה אוהב את האזור? כן, יש כאן הרבה ירוק ושקט. נכון, וגם הרבה ציפורים בפארק. מיקה לא מנסה לרדוף אחרי הציפורים? לפעמים, אבל אני שומרת עליה. זה לא קשה לטייל עם חתול?
בהתחלה כן, אבל עכשיו אנחנו רגילות. אני שמעתי שחתולים אוהבים מאוד לשכב בשמש. נכון, מיקה אוהבת להתחמם בשמש. חתולים בישראל אוהבים מזג אוויר חמים. זה נכון. גם בכלבים זה ככה לפעמים. יש לך חיות בית נוספות? לא, רק מיקה. אולי בעתיד אאמץ עוד אחד. תשקלי כלב? או שוב חתול? כנראה שוב חתול. אני ממש אוהבת חתולים. גם אני אוהב בעלי חיים. תודה, שמחתי לדבר איתך על מיקה. גם אני. שתהיה לכן טיול נעים. רותי, נעים פה בדשא, לא? נכון, דוד. השמש חמימה, וזה מרגיש כמו חופשה קטנה. אני אוהב לשבת איתך ככה בשקט. לשמוע ציפורים. שמעת? זה היה דרור. הם נפוצים מאוד בישראל. יש משהו מיוחד לאכול היום? כן, הכנתי סנדוויצ'ים עם גבינה וזיתים. וגם סלט טונה קטן, כמו שאתה אוהב. איזה כיף. אני גם הבאתי תפוחים וקצת ענבים. מעולה. פיקניק מרגיש תמיד הכי פשוט וטוב. השמיכה האדומה לבן ממש מוסיפה לאווירה. גם הסלסילה יפה. כמעט כמו בפסטיבל שבועות. בפסטיבל שבועות אוכלים הרבה גבינות. נכון, ושותים חלב. זה חג שמח בארץ. הדשא ריחני היום. מזכיר לי את הילדות בנתניה. בנתניה יש הרבה חוף ים. אנחנו כאן ליד הדשא. נכון, אבל גם כאן נעים. הנוף רגוע. רוצה לשתות קצת מים קרים? תודה, בשמחה. השמש חזקה היום. אל תשכח להניח כובע, שלא תישרף. צודקת. הכובע פה, אני מיד חובש אותו. אני אוהבת כמה שהכל רגוע עכשיו. כן, בלי רעש של מכוניות. רק אנחנו והטבע. תראה, פרפר קטן. כל כך יפה. כן, יש פה הרבה פרפרים באביב. אתה יודע שפרחים מושכים פרפרים ודבורים? כן, זה עוזר להאבקה ולגינה לצמוח. אם היה לי ספר טוב, הייתי יכולה לקרוא פה שעות. אפשר להביא ספר פעמים הבאות. רעיון מצוין! זה יעשה את הפיקניק אפילו טוב יותר. אני שמח שיצאנו מהבית היום. גם אני. לפעמים צריך קצת טבע וירוק בעיניים. נשאר עוד עוגיות? בא לי משהו מתוק. בטח, הנה עוגיות שוקולד שהכנתי אתמול. שלום, אלה. איך את מרגישה בבית הספר החדש? שלום מורה, אני מרגישה בסדר. תודה ששאלת. אני שמח לשמוע. את מסתדרת בכיתה? לפעמים קשה לי, אני לא תמיד מבינה הכל. זה טבעי.
העברית שלך משתפרת כל יום. אני מנסה לדבר עם התלמידים, אבל מתביישת. אפשר לנסות יחד לדבר יותר בבית הספר. יש לך חברים כבר כאן? יש לי חברה בשם מרים. היא מאוד עוזרת לי. איזה יופי. מרים תמיד אוהבת לעזור. מרים לימדה אותי איך אומרים שיעורים בעברית. יפה מאוד. איך את מסתדרת עם השיעורים? אני מבינה מתמטיקה, אבל היסטוריה קשה לי. בישראל לומדים הרבה על ההיסטוריה היהודית. כן, זה מעניין, למדנו על תל אביב השבוע. תל אביב היא עיר צעירה ומודרנית. אני רוצה לבקר בתל אביב בחופשה. זה רעיון נהדר. יש שם המון מה לראות. אולי אראה את הים בפעם הראשונה. הים שם יפה מאוד. תביא מצלמה. תודה על ההמלצה, אני אוהבת לצלם. אני שמח שאת מוצאת עניין בארץ. לפעמים מתגעגעת למשפחה ולבית. זה לגמרי מובן. את מאוד אמיצה. תודה מורה, המילים שלך עוזרות לי. אנחנו כאן בשבילך תמיד. אל תפחדי לשאול שאלות. יש לך טיפ איך ללמוד עברית יותר טוב? תדברי הרבה עם ישראלים, וגם תראי טלוויזיה. טלוויזיה בעברית עוזרת להבין ביטויים חדשים. נשמע טוב. אנסה לראות סדרה ישראלית. מעולה. ואם תצטרכי עזרה, תבואי אליי. תודה רבה על התמיכה. בשמחה אלה. המשיכי כך ואת תצליחי. בוקר טוב. זו התחנה לקו 12? כן, זו התחנה הנכונה. את נוסעת היום רחוק? אני נוסעת לעבודה במרכז תל אביב. איזה יופי. תל אביב תמיד מלאה בהפתעות. נכון, במיוחד בשוק הכרמל. אתה אוהב שווקים? כן, יש שם אוכל מעולה. את קונה שם לפעמים? לפעמים. אני אוהבת לקנות פירות טריים. פירות בארץ ממש טעימים בקיץ. את מעדיפה אבטיח או מלון? אני אוהבת אבטיח. זה מרענן מאוד. גם אני. לפעמים אני לוקח אבטיח לביתי אחרי המשמרת. כמה מסלולים יש לקו 12? אני עדיין חדשה כאן. יש שני מסלולים עיקריים. את צריכה את זה שמגיע לדיזנגוף? לא, אני יורדת ליד עזריאלי. מעולה. זה המסלול שלנו היום. האם הנסיעה ארוכה בשעה הזו? תלוי בתנועה, אבל בבוקר יש קצת עומס. אני מקווה שלא נאחר לעבודה. נעשה את המיטב. לפעמים אוטובוסים מקבלים נתיב מיוחד. באמת? זה חוסך הרבה זמן. כן, במיוחד ברחובות הראשיים של העיר. אתה נוהג באוטובוס הזה כל בוקר? בדרך כלל כן. אני אוהב את הנסיעות בבוקר. פוגש הרבה אנשים חדשים, נכון? כן, כל יום הוא יום שונה לגמרי.
היו לך פעם חוויות מעניינות באוטובוס? פעם מצאתי תיק עם כסף, והחזרתי אותו לבעליו. זה ממש יפה מצדך. איך ידעת של מי התיק? היו שם מסמכים עם שם וטלפון. איזה מזל. הנסיעה שלך תמיד מתחילה מכאן? לא תמיד. לפעמים אני מתחיל בבת ים. אני אוהבת את בת ים. יש שם חוף יפה. נכון מאוד. אולי תבקרי שם בסוף השבוע? רעיון טוב. תודה על השיחה. יום נעים. בשמחה. שיהיה לך יום נהדר, ובהצלחה בעבודה. שלום, דנה. איך עבר היום שלך? היי יואב, היה לי יום עמוס. חשבתי על משהו מעניין. על מה חשבת? חשבתי על עבודות. אילו עבודות הכי קשות לדעתך? אני חושב שעובדי ניקיון. אף אחד לא שם לב אליהם. נכון מאוד. זה באמת מקצוע לא מוערך. אבל בלעדיהם, הרחוב והעיר היו מלוכלכים. מסכימה. ויש עוד עבודות לא מתגמלות, כמו פקידי בנק. נכון? כל היום יושבים ולקוחות כועסים. ומה עם גננות? הן עובדות קשה עם ילדים כל הזמן. נכון, אבל הילדים לפעמים מביאים שמחה. נכון. עכשיו, אילו מקצועות הכי מגניבים? אני חושב שטייס זה הכי מגניב בעולם. טייסים באמת רואים עולם, אבל זה גם מסוכן. כן, אבל יש הרגשה של חופש באוויר. אני אוהבת גם אמנים, כמו שחקני קולנוע. דמיינת פעם להיות שחקנית? כן, אבל אני לא טוב במשחק. גם ספורטאים מקצועיים עובדים קשה ומרוויחים הרבה. נכון, בישראל יש שחקני כדורסל וכדורגל מצוינים. שמעת על עומרי כספי? הוא שיחק ב-NBA. בטח. הוא דוגמה למקצוע מגניב. אבל לכל עבודה יש את היתרונות והחסרונות שלה. נכון, אפילו עבודות שנראות קלות, לפעמים קשות באמת. בסוף, הכי חשוב הוא לאהוב את מה שעושים. מסכים איתך. זה הופך כל יום לשמח יותר. היית רוצה לשנות מקצוע בעתיד? אולי. אני אוהב לנסות דברים חדשים. גם אני. אולי יום אחד נהיה טייסים או שחקנים. אפשר לחלום. עוד קפה, דנה? כן, בשמחה. נחמד לדבר על חלומות כאן יחד. שלום, קוראים לי רועי, ואני טכנאי אינטרנט. אפשר לדבר רגע על האינטרנט בבית שלך? שלום רועי, אני שרון. כמובן, על מה מדובר? רציתי להציע שדרוג לאינטרנט סיבים אופטיים. מה ההבדל בין סיבים אופטיים ל-ADSL שיש לי? סיב אופטי מהיר פי כמה מ-ADSL ומאוד יציב. זה ידרוש חפירות או חוטים חדשים בבית?
צריך להוסיף כבל דק, לרוב בלי חפירות גדולות. תוך כמה זמן אפשר לבצע את ההתקנה? ההתקנה לוקחת שעה, שעתיים בדרך כלל. ואין הפסקת אינטרנט בזמן הזה? זה יהיה רק לכמה דקות בסוף. זה תהליך קצר ופשוט. האם יש עלות נוספת לשדרוג? בהתחלה זה חינם. יש להוסיף תשלום חודשי קטן. כמה מהיר זה יהיה? אפשר לצפות בסרטים בקלות? בהחלט, תוכלי לראות סרטים באיכות 4K בלי בעיה. ולעשות שיחות וידאו? אני מתקשרת עם המשפחה הרבה. תוכלי לבצע שיחות וידאו בצורה נוחה וללא הפרעות. איפה יש כבר סיבים אופטיים בארץ? כבר יש ברוב הערים, למשל תל אביב, רמת גן וחיפה. יופי. ואם אתחרט, אפשר להחזיר ל-ADSL? בוודאי, תמיד אפשר לחזור, אבל לא תרצי. תגיד, זה טוב גם לילדים עם משחקי מחשב? כן, מהירות הסיב תורמת לגיימינג מהיר ויציב. אני שומעת שיש בעיות עם אינטרנט באזורים כפריים. באמת יש מקומות רחוקים שעדיין אין שם סיב. אבל בחדרה כבר יש כמעט בכל השכונות. האם מישהו ילווה אותי בשדרוג אם אתקשה? כמובן, יש שירות תמיכה בעברית בכל שלב. נשמע נהדר. יש אחריות על הציוד? כן, אחריות מלאה לשנה על המודם והכבלים. הילדים יהיו שמחים לשמוע. תודה רבה, רועי. בשמחה, שרון. אשמח לעזור בכל שאלה נוספת.